עמרי בנתן, בוגר תוכניות ריאליטי כמו האח הגדול ונינג'ה VIP, מגיע לעשות שופינג הבוקר בחנות ג'אמבו סטוק, שהיא רשת מוצרים לבית במחירים זולים. אבל? באמת שנראות אף פעם לא יכול לעשות רק. אחרי מערכת יחסים מתוקשרת עם קסניה טרנטול, שהסתיימה בהצעת נישואים ואז ביטול האירוסים, הייתה גם זוגיות עם אדן פינס, עמרי שוב רווק, והוא מגיע לחפש ריהוט לבית ברשת ג'אמבו סטוק, שיש לה אמנם גם חנות אונליין, אבל עמרי מעדיף להגיע לסניף לבדוק את הכל מקרוב. אנחנו נחדש את כל הדקורציה של השולחן. הנה אתה. בדיוק כזה אני צריך. פה ממש הכל. כשנכנסתי לפה, כאילו, לא הבנתי לאן באמת אני נכנס, ואז אני באמת גיליתי שאני יכול לעצב את כל הדירה במקום הזה. נכנסתי לפני כמה חודשים, ועם כל זה שאני חושב שאני טוב בזה, ואני חושב שיש לי ויז'ן, וכשאין לך אישה בבית, זה לעולם לא מושלם. אז נראה לי שאני הולך לעזר פה, או אחת החמודות שירצו לעזור לי, אבל אני צריך טעם נשי קצת בבית. כמה חסרה לך אישה בבית? המון. המון. אני אחרון במשפחת בנתן שכאילו אין לו אפילו... אחי התאום יש לו ילד ועכשיו עוד ממש חודש, חודשיים צריכה להיוולד לו ילדה. האחיות שלי כמובן כבר שלושה אחיינים, שני אחיינים. וזהו, ואם שלי מסתכלת עליי כבר, די, זה כבר... בוא לא מצחיק הסיפור הזה. אתה בן 33, נושק ל-4, תמצא כבר את הכיוון שלך עם איזו אישה טובה. קרוב עמרי חוזר שוב לנינג'ה, לניסיון שלישי כבר על מסלול המכשולים הענק, וזה אומר המון אימוני כושר בשבוע. פתאום זה בוער בך מחדש, אז מחר אני כבר באימון נינג'ה, ושבוע הבא יש לי איזה 3 אימונים. אני מתחיל לתחזק את הכפות ידיים. תראה לי רגע את הכפות ידיים, תראה למצלמה. כפות ידיים כמו נייר טואלט של הצבא, כזה. אני באמת חושב שהנינג'ה, יהיה לי קשה מאוד לנצח, כי בוא, אני מתחרים עם יומנגסים, עם נינג'ות פאר אקסלנס. אבל עכשיו אני בא מוכן, אני באמת רוצה לפחות לעבור את המוקדמות. ואם אתן מחפשות נינג'ה פנוי שגם אוהב לעשות שופינג, אז זאת הדרך. עוד איתך באינסטוש? כן, אני חושב שהחיזור באינסטגרם הוא קיים גם בין גברים לנשים וגם בין נשים לגברים. אנחנו בעידן אחר, אנחנו בעידן שנשים מתחילות עם גברים. לפחות אני רואה את זה אצלי, כמו שאני מתחיל עם נשים. ואני אוהב את זה, כי אני בא מבית שוויוני, כאילו אמא שלי תת אלוף לשעבר, אז אני בא מבית מאוד פמיניסטי ושתי אחיות קצינות, אני לא שולל אם אישה תתחיל איתי, כמו שאני מקווה שאישה לא תשלול אם אני אתחיל איתה, מבינה, זה לא משחקי אגו. ממש תמצא את האהבה שלך. אני הולך לחפש אותה פה, אולי אני אמצא אותה יחד עם איזה שולחן כתיבה.